הפעם אני רוצה לדבר על אחד מהנושאים שעוצרים את תחושת הטוב של האדם בחיים, וזה העניין של דאגת הורים לילדים. אני אסביר על מה מדובר. יותר מפעם אחת אני מסביר שהאדם צריך להביא את עצמו לאיזה מצב תודעתי שבו הוא לא יפחד משום דבר, שהוא לא יהיה מוטרד משום דבר, שהכל יראה בעיניו כטוב. והרבה פעמים השאלה הנשאלת זה בעצם, אבל מה קורה עם, עם הילדים? זאת אומרת, הבן אדם אומר, אוקיי, מלא אני לא אכפת לי לדאוג אם אני אהיה בריא או חולה, אבל שהילדים שלי, שהם יהיו בריאים, זה דבר מאוד חשוב. ואם הילד שלי ימות ואם הילד שלי ייפגע, זה דבר מאוד חשוב. והטענה שכל העניין שכל הזמן עולה זה שבעצם אדם אומר, מלא עליי, אני מוכן לשתוק על הכל, אבל שיקרה לילדים שלי משהו, זה מעבר לגבול. והשאלה נשאלת זה בעצם, איך האדם יכול להגיע למצב שבו הוא מכיל גם את העניין של אם יקרה דבר רע לילדים. וקודם כל צריך להקדים ולומר שבנפרדות שלנו, בעולם שלנו, יש את הטוב ואת הרע. ולא רק שבן אדם צריך לדאוג שלילדים שלו לא יקרה דבר רע, בן אדם גם צריך לדאוג שגם לעצמו לא יקרה דבר רע, כי חלק מהעולם שלנו זה העניין של הנפרדות, של הטוב והרע. אבל אף על פי כן יש את הצד של האחדות, ובצד של האחדות הדבר צריך להיות אמיתי. והעניין פה הוא די פשוט, האמת היא רלוונטית לגבי כל המצבים. זאת אומרת, אם האדם אומר, תראה, האמת היא אבל במקרים כאלה וכאלה זה לא מסתדר לי, זה סימן שהוא לא מספיק אמיתי. העניין של שבן אדם צריך לא לפחד משום דבר ולא להיות מוטרד משום דבר, הוא לא עניין של אמונה. זה לא עניין שבן אדם אומר, טוב, אני אאמין שהכל טוב, אני אנסה לשכנע את עצמי שלא משנה מה יקרה וכו' וכו'. כי אם האדם רק מנסה להאמין בזה או לשכנע את עצמו, אז זה באמת לא עובד לו. כאשר הוא מדבר לדוגמה לילדים שלו, זה לא עובד לו. הוא אומר, תראה, אני לעצמי מוכן לסבול, אבל שילדים שלי יסבלו, זה אני לא מסוגל לשאת את הדבר הזה. למרות שבינינו במאמר מוסגר, כל בני האדם בעולם הם שקרנים גדולים מאוד. מה זאת אומרת שקרנים גדולים מאוד? כי האדם בטוח שהוא אכפת לו מהילדים שלו, אבל מצד האמת הדבר האחרון שמעניין את ההורה זה הילדים שלו. כאשר ההורה אומר, אני לא רוצה שהילד שלי יסבול, ואני לא מוכן שהוא יסבול, ואני לא יכול לשאת את זה שהוא סובל, אם להורה נדמה שהוא עושה את זה בשביל הילד שלו, ההורה הזה הוא או טיפש או שקרן, או שניהם ביחד. כי מצד האמת הדבר היחיד שמעניין את ההורה זה הוא עצמו, כי ההורה לא מסוגל לשאת את זה שהילד שלו יסבול. זאת אומרת, אם נשאל את אותו הורה, רגע, ואם ילד אחר ימות, זה מטריד אותך באותו מידה כמו הילד שלך? הוא יגיד, לא, זה מטריד פחות. ואם משהו, ואם מעלה ברחוב ייפול לרצפה ומישהו ידרוך עליו, זה מטריד אותך? לא, זה מטריד אותך פחות. העניין הוא שהאדם לא מסוגל לראות שמחייבים לו. זאת אומרת, ההורה מזדהה רגשית עם הילד, והוא רואה בילד את עצמו בעצם, את ההתגלמות שלו. וכאשר הוא רואה שהילד סובל, בעצם הוא רואה שהוא עצמו סובל. הוא הרבה פעמים, הרי איך זה עובד העולם? הרי האדם קם בבוקר לעבוד בשביל הילדים, והאדם בעצם מחליף את הזהות העצמית שלו עם הילד. מבחינתו של האדם, הילד שלו זה הרבה יותר הוא מאשר הוא עצמו. העניין של תפיסת האני מתחלפת, כי ההורה נותן את כל מה שיש לו עבור הילד, ובעצם האני של האדם מתחלף, וההורה מרגיש יותר אני על הילד מאשר שהוא מרגיש אני על עצמו. וכאשר הילד סובל וההורה לא רוצה שהילד יסבול, זה לא בגלל שלהורה אכפת מהילד, זה בגלל שלהורה אכפת מעצמו, כי ההורה לא מסוגל לשאת את הכאב כאשר קורה משהו לילד. עכשיו, זה נכון שההורה אומר, אני אוהב את הילד, אבל אתה לא אוהב את הילד, אתה אוהב את עצמך, ואתה לא מסוגל לסבול כשהוא סובל. זה בכלל לא קשור אליו, זה קשור אליך. זאת אומרת, לו יצויר לדוגמה שלא היה אכפת לך שהילד סובל, אז בסדר, אז הילד סובל. מה שאני בעצם בא להגיד פה בנקודה אחת לגבי הנושא שאנשים בטוחים שהם אוהבים את הילדים שלהם, שהוא אוהב את המשפחה שלו וכו' וכו', אבל זה שקר מוחלט. כי נכון שכלפי חוץ זה מתבטא בכך שכאילו אכפת לך יותר מהילדים שלך מאשר אכפת לך יותר מהילדים של השכנים, אבל בפועל זה רק בגלל שזה הילדים שלך, בגלל האגו שלך, בגלל שאתה זה שטיפחת אותם, בגלל זה שיש לך תוכניות עליהם, בגלל שהם מייצגים את ההמשכיות שלך, בגלל כל שטות אחרת. בגלל זה יש לך אגו מאוד גדול, ואתה לא רוצה שיפגעו לך באגו. כאשר פוגעים לך בילד, זה בעצם כואב לך. זאת אומרת שאתה בכלל לא רוצה שיפגעו בילד, בכלל בשבילך, לא קשור בכלל לילד.
עכשיו, אנשים אולי קשה להבין את זה, אבל מי שיתבונן לתוכו יראה שהאהבה שלו לילדים שלו והדאגה של הילדים שלו זה בכלל לא לילדים שלו, זה בכלל לעצמו, כי הוא לא מסוגל לחיות כאשר הילד יקרה לו משהו, זה בכלל לא קשור לילד. בין כך ובין כך, כאשר אנחנו מדברים על הנושא של דאגה לילדים, העניין הוא פה צריך להיות אמיתי. מה זאת אומרת? מדובר פה על עניין של תפיסת חיים, ויש פה, או שהאדם מיישר קו עם המציאות, ומיישר קו עם המציאות פירושו שהוא מבין שהכל כולל הכל, והכל פירושו כולל הכל הכל הכל, הכל אחד באותו מידה, הכל מוחלט באחדות שלו, ואז ממילא גם אם הוא ייפגע וגם אם הוא לא ייפגע, וגם אם הילד שלו ייפגע, וגם אם הילד שלו לא ייפגע, שניהם טובים באותו מידה מוחלט, או שכל האירועים בעולם האפשריים, או שהם כולם טובים באותו מידה, ואז ממילא בכלל זה נכלל גם העניין של הילדים, או שהאדם מתחיל לשקר, והוא אומר, תראה, אם יקרה לי מחלה כזאת וכזאת, בסדר, אבל הילד שלי אני לא מוכן שיקרה. ומי שישים לב לדקות של העניין, הוא יראה ש... בן אדם, מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, תראה, אם לי זה יקרה, אני מוכן לשתוק ולסבול בשקט, אבל הילד שלי אני לא מוכן לסבול ולשתוק בשקט. עכשיו, ופה יש את השקר, כי בן אדם שאומר, אם לי זה יקרה משהו, אני מוכן לסבול בשקט, פירושו שהוא עדיין לא הבין שהכל אחד, כי הוא עדיין בחוויה של לסבול. זאת אומרת, הוא אומר, אני מוכן לסבול, אם יקרה לי דבר רע, אני מוכן לשתוק, אבל אם יקרה לילד שלי דבר רע, אני לא מסוגל לשתוק. אבל לא מדובר פה על עניין של לשתוק, זה עניין אחר. אם אתה מבין שהטוב והרע בעולם, שניהם מגיעים מאותה נקודה ממש, וכאשר קורה דבר טוב וכאשר קורה דבר רע, אתה לא מסתכל על הלבוש החיצוני של האירוע, אלא אתה מסתכל על הסיבה שמניעה את שני ה... את הסיבה הראשונה, לא את הסיבה, את הסיבה הראשונה, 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 שהיא זאת שמניעה את התהליך, את הטוב ואת הרע, אז במילה אתה חווה את הטוב והרע אחר. ואם תפיסת המציאות שלך שונה, זה עניין של תפיסת מציאות, זה לא עניין של אמונה, זה עניין של טוב, אני אאמין ש... זה לא עניין של אמונה, זה עניין של הבנה. או שאתה מבין שכל מה שקוראים לזה רע, זה טוב בדיוק כמו הדבר הטוב ביותר בעולם, ואז במילה, גם אם יקרה לך דבר רע, זה לא מטריד אותך, וגם אם יקרה לילד שלך או לאהוב ביותר עליך בעולם, יקרה דבר רע, גם אז זה לא מטריד אותך. או שאתה משקר. מה זאת אומרת משקר? אתה לא מספיק אמיתי. אתה אומר, תראה, אני מוכן שיקרה לי דבר רע, אבל למה, אבל מה אתה משקר? כי גם לך, גם כאשר אתה אומר, אתה מוכן שיקרה לך דבר רע, זה רק ברמה מסוימת. זאת אומרת, אתה לא באמת שמח שקורה לך דבר רע. אתה אומר, תראה, אני מוכן לסבול בשקט. זאת אומרת, זה לא נובע מתוך הבנה שאתה באמת מבין שהכל אחד באותו מידה. כי אם ההכלה של האדם את הרע שקורה לעצמו, שבן אדם אומר, אני לא מפחד שיקרה לי דבר רע, כי הוא מבין שהאדם הרע זה טוב, כי מתוך הבנה, אז במילה, אם אתה מבין שהרע זה טוב, אז מה זה משנה אם זה רע בעוצמה כזאת, או רע בעוצמה כזאת, או אם זה רע לך, או רע לאשתך, או רע לילדים שלך, מה זה משנה? אם הבנת שהכל זה אחד, אז הכל זה אחד, זה כבר לא משנה על איך זה בא לידי ביטוי. אבל אם אתה לא אמיתי עם עצמך עד הסוף, אם אתה אומר, כן, אני מאוד מוכן שיקרה לי דבר רע, אבל... אתה לא יודע להכיל את זה מתוך הבנה פנימית, מתוך הבנה שאתה מבין למה זה טוב הדבר הזה הרע שקורה. כל זמן שאתה לא יודע למה בכלל הרע קיים, מה הסיבה האמיתית שהוא קיים, לא מה שמספרים, כן, הוא קיים, כי למה יש רע? כדי שתבין מה זה טוב. כל מיני שקרים, דמיונים כאלה ואחרים. אם אתה באמת מבין למה הרע קיים, דיינו אתה מצליח לראות את הנקודה הראשונה שממנה מתפצל הטוב והרע, אז את המקום, או בוא נחדד יותר מזה, את המקום שבו הטוב והרע הם אחד, אז ממילא אתה באמת שלם עם גם עם הרע שקורה לך וגם עם הרע שקורה לילדים וכו' וכו'. וזה כבר לא משנה העוצמה והמינון של הרע. ונחזור עוד פעם למה שאמרתי בהתחלה. ברמה הפרקטית זה בסדר גמור שכמו שבן אדם רעב הולך לאכול, אז גם אם הילד שלו רעב שהוא יביא לאוכל, כאילו, אתה, למרות שאתה לא אמור להיות מוטרד מכך שיקרה לך דבר רע, אבל אם אתה רעב אתה יכול לאכול בלי להיות מוטרד מכך שתמות, שזה כבר עניין בפני עצמו. אבל אף על פי כן, ברמה של האחדות, האדם צריך להיות אמיתי עם עצמו ברמה מוחלטת, וברמה מוחלטת פירושו להבין למה הדבר הרע ביותר בעולם, הרע ביותר פירושו כולל מה שיקרה לילדים שלך, לא רק מה שיקרה לך, כולל הכל. מה הדבר הרע ביותר בעולם, למה גם הוא שווה ערך בדיוק מוחלט לדבר הטוב ביותר בעולם. ואם תבין את זה, אז ממילא אתה ככה גם תחווה את המציאות, בין אם זה קורה לך דבר רע או טוב, ובין אם זה קורה למישהו שאתה אוהב דבר רע או טוב. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, אמיתי באמת, שרלוונטי לכל המצבים.